מה קורה חברים? והיום אני אשחק בברול סטארס. טוב, יאללה, בוא נשחק. היה לי 2000 ומשהו גביעים ולא היה לי כלום, ואז נמחק בברול סטארס. We can do this! Time to brawl! We can do נשחק בזה רובלוקס. רציתי להזמין את חברים שלי אבל הם לא רצו לענות. טוב, יאללה, בוא נשחק בסבתא זקנה גרן, איך שאומרים. פתאום היה לי, לא היה לי אינטרנט, עכשיו יש לי, מה זה? אוקיי, יאללה, זה הסרטון הראשון שלי דווקא. הסרטון הכי ראשון שלי בעולם. תיכנסו לערוץ נתנו חי, מי שמחפש. טוב, יאללה, בוא נעשה, נראה לי עכשיו אני קליטה. טוב, אני אגיד לכם. סבתא בדרך, משהו ככה. סבתא בדרך. זה המקום שאני יושב, כי אני המלך. למה אני כל כך גמד? אני רואה את כל הרצפות. Give me the cookies back! Here's Granny! Here's Granny! Bye bye. ביי, מה שקוישת? בואי, אני הולך לחרבן. Here's Granny! אני הלכתי לחרבן. לא יפה. אימאל. אני הכי שונא פרקורים, אני שונא פרקורים. זה מה שאני שונא. שאני מנסה לפרוץ ואז זה לא קופץ לי. מי איתי? שעשים לייק. לייק ועוקב. יש, ידעתי שזה. יאללה, עולים במדרג. במדרג. בשולם. אימא'לה, עוד שנה נפלתי. איך אני קופץ. הכיתה עולה לי פה, קפוץ. מה זה היה עכשיו?
חכה, אני שנייה צריך את... ראו את זה? טוב חבר'ה, אני שוב פעם מתי פה, זהו סוף עולם. אני גיבור. רק שתתפללו על... תגידו 7 מעלות לאליהו שושן בן ליאור. תגידו 7 מעלות. אתה ראית את זה? אתה ראית זה? אם אתה עכשיו עובר את זה, אני שונא את העולם. מה? ניו. אתה חושב שאני פלאש? טוב. למה? מואה. עליי קוקי. זאת אומרת, אני הכי חזק שלי. נמחק לי רובלוקס ואז... היו לי חברים. Give me the cookies back! קוקי, תקבלי בפנים, לא תקבלי אותו. תמותי, לא... הנה. זה בעלך, איפה בעלך? Here's Granny! אבל אני אוהב אתכם. אין לי אחים ואני רוצה אחים. אני עושה כאילו את הצופים שלי כמו אחים. ואת הכיתה שלי אני עושה אותם כאילו הם אחים שלי. אני רק עולה במדרגות. אני עולה במדרגות. עולה 2, עולה 3. עולה במדרגות. אני לא בלחץ, אני לא מפחד מלבה. אני לא מפחד מזומבים. אני לא מפחד מהפנים של הסבתא הזאתי. בוא'נה, הילד הזה לא צריך שיניים. טוב, בוא'נה, הוא אתיופי. מצטער שאני מגנה, אבל אוקיי, ביי. אני באמצע סרטון. אז מה קורה חברים? אני חזרתי. לא, די מצחצח שיניים. אם אתה תופס אותי אני שונא את העולם. טוב, אני באמצע סרטון והאחים שלי שאני לא יודע טוב, אני אגיד לכם מתי נעבור את זה, ביי. אז מה קורה שוב פעם? אני עברתי את הדבר המכוער הזה. טוב, נו, זוז, בוא. Give me the cookies back! אמא, עלה, קוקי בפנים שלך לא תקבלי. איך הוא מת? טוב, תעזבי אותי, בא לי פשוט את הקוקי לאכול משהו. Granny's coming to get you! טוב, אבל לאכול ואין עכשיו. מה? טוב, יאללה, בוא נמשיך.
אני לא יכול לסבול את השלבים האלה. עוד שנייה נפלתי. אתה פשוט לא יכול לעבור את זה. עוד שנייה נפלתי. הנה הייתי עכשיו מת. יואו, זה החלק שנכניס אותנו. אני לא יכול לסבול את המשחק. אני לא יכול לסבול. אני פשוט לא יכול לסבול. לא יכול לסבול. לא יכול לסבול. לא יכול. פשוט לא יכול. יו. טוב. המשחק של היום זה ביי ביי. תעשו סאב ולייק על הסרטון, כי זה הסרטון הראשון שלי. ביי ביי.